אורן, מה קורה? תגידי, אתמול על השולחן שקית שכתוב עליה גראסי רד. איפה היא? אז תנסה להיזכר שנייה, פשוט שחר בא היום ואין לי מה לעשן. בדקתי באקווריום שלך. בדקתי בין הצמחים בתוך התיבת הצער, עזוב. רוקנתי אותו לגמרי, לא היה שם כלום. איזה דג? זה לא היה אקווריום נוי כזה? רוצח. זה דג זהב, הטיפ הבא לשליח פיצה עליי והתקזזנו. טוב, אני לא מצליח להבין אותך כשאתה בוכה ככה. תתארגן על עצמך ותחזור אליי. אלון, מה קורה אחי? תגיד, נשאר לכם משהו מהמסיבה אתמול? הכל ישנתם. מה עד הפילטר ישנתם? תסתכל שנייה במאפרה. לא, אני צוחק, בטח, אז מה אני... זה. נואש. פשוט מגיעה היום מישהי מיוחדת ואני חייב איזשהו משהו. ברור, אחי, לא באמת צריך את זה. ברור שאני יכול לשכנע אותה לשכב איתי גם בלי זה. פשוט זה ייקח הרבה יותר זמן. רונה עוד מוכרת? רונה, אני צריך משהו להיום בערב. לא משנה לי, תביא משהו מטשטש. לא, יותר מטשטש את הבחירות שאנחנו עושים. פשוט זה למישהי שבא היום, את יודעת איך אתן בנות. כאילו שחת אחת ואתם... זורמות. מסמם אותה בשביל לשכב איתה. רונה, דבר ראשון, טכנית את מסממת אותה. ודווקא את מכולם צריכה להבין את הנואשות שלי, רונה. זה אומר, מה שזה אומר. שראיתי את התמונת פרופיל שלך בפייסבוק. לא סוד שאת... שמנמנה. כי יודעים, זה משהו שיודעים. כי יש לך רק תמונות פנים. את מצטלמת תמיד ליד חפצים נורא גדולים. יש לך את ה... נו, התמונה הזאת שאת בנחל מקימה את האוהל ואת בולטת שם משני הצדדים. של האוהל. רונה? עדיין בודקת לי על הג'וינט ההוא, עם 300 קולות של חיפושים. הלו, יותמי, מה קורה? זה דודי רד. כן, זה מאוד מעניין אותי. תקשיב שנייה, אתה מכיר את השמיניסט עם העיניים האדומות שכל הפסקה נשכב על השיחים ונרדם? יופי, אז אני צריך שתתקדם אליו כשהטלפון על ספיקר. מה פתאום מוזר? הוא ילד כמו כולם. מה הוא? נו, גם דודי רד היושב לפעמים על הדשא בזמן השיעורים. כן, גם לבד הרבה פעמים. כן. ומדביק נמלים לילקוט. טוב, יותמי, תביא לי אותו רגע. הלו, ילד, יש לך משהו לעשן? אבא שלך שוטר. אז תארגן לי טלפון של מישהו. איך קוראים להם? האחים אסיד? טוב, תודה. שלום, אני מדבר עם אחד מהאחים אסיד? לא, אני לא תנין. אני כל כך איך להוכיח. מה עם העובדה שאני מדבר? כן, אני גדלתי בעיר. אני לא כל כך אוהב ביצות. או מה הם עומדים בכללי. טוב, אחי, אני לא תנין. אז אתה פשוט יצטרך לסמוך עליי. אוקיי, אתה יודע מה אני? אני תנין בן של זונה. ואני אחזה לך את הצורה אם אתה לא מארגן אותי עכשיו. רגע, גבר, תרגע, אני לא התכוונתי להלחיץ אותך. הלו, אתה אח השני? אני מצטער על זה, פשוט אח שחשב שאני תנין פשוט. בטח, זה קורה לכולם. פרח 2, היידרואים יש. אז מה אתם כן מוכרים? לא יודע, זה מעלה את החשק המיני. לא, אני אפתח את עצמי שאני לא נוגע בחרא הזה. כמה זה עולה בכלל? לא, עזוב. סע, 4580-2371. כן, אם אפשר רק חשבונית מס ולרשום על זה כיבוד, אז מתי לאסוף? מה 7 ימי עסקים? הלו, סבא, תגיד, יש לך עוד מהגת המחוזק הזה?